מלא מים. וואו, דניאל, אני מלא מים עכשיו. גשם? שירד, שירד כל הזמן, שלא יפסיק. שלא יפסיק, אסור שיפסיק הגשם. צריך להמשיך. כל היום גשם, נכון? אסור שיפסיק הגשם. צריך להמשיך כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן גשם. חייבים גשם, זה טוב. כולי מים. וכלומר, תמתין בצד, חכה בצד, אומר לי. כל החליפה המכוונת הזאת, כולי ספור. כדאי שתפתחי עכשיו, אבל עכשיו, את העטיפה שכל הנערת בפנים... שכל הנערת בפנים לא תירתם לך מהמעטפה הרטובה, תוציא את הכל. איזה מבול. מתחיל המבול. מבול, מבול. ירד דקה, כל הרחוב מוצף. מים ככה, מים, מים, יש מים בכביש. כל המכוניות עושות לי מקלחת. אתה לא מבין. מבול. ואני מה, כולי רצו מתחת החליפה. שהחליפה המחורבנת הזאת לא תטעה אתכם, אני כופה מקור עכשיו. חרא של חליפה, מה היא תיתן לנו לשליחים חליפות של 1,000 שקל? תן חליפה של 200 שקל וככה וככה זה נראה. אני כולי מים, כולי מים. מה? וואלה תה. יואו, כפר עלך שאני לא מברך אותך. איזה מותק את, כפרות, ענת, אוהב אותך נשמה. מה? עובדת כל הזמן, אתה רואה? זה אני מעלה ליוטיוב, אנשים מחכים שאני... מה? בלי ננה! שקיק אחד, שתיים סוכר. בסדר, גם טוב, נשמה, תודה, ענת. לא, אני לא רוצה לשים שום דבר, עדיף שאני ארתם, השטיח קצת ירתם, אבל הנערת לא תירתם. מה? אה, נכון, אני אשתה למטה, אבל לא בי. זה מה שמעצבן אותי אצל שרי, זה משגע אותי. היא מביאה לנו חליפות של...
פתחנו את היום קצת עם גשם, אבל מה שכן בעיה, הרוח חבל על הזמן. הרוח דוחפת אותי, חבל על הזמן. בלגן. רוחות פה, זוועה! אז זה הרוח הזאת! תקשיבו טוב, ברוח כזאת עדיף שלא תיסעו, לא צוחק איתכם, חבל על הזמן הרוחות פה. אני פה בפיתוח ליד הים והרוחות פה ממש, אבל ממש חזקות, ממש חזקות, ממש. היא משחקת איתי ימין שמאל הרוח הזאת. צריכים לשים לב טוב טוב איך שאתם רוכבים ברוח כזאת. חבל על הזמן, פה אני לא מתכוון לנסוע מהר היום. נוסע לאט, ברגוע, הכי טוב. חבר'ה, תלמדו טוב, תהיו תלמידים טובים בבתי ספר שלכם, למה אם אתם תהיו כמוני, אתם בבעיה. זה משהו, אי ואבוי, מה את העץ הזה נופל עליו. איזה רוח! אי אפשר לעמוד עם האופנוע כשיש כזה רוח. אני רוצה קיץ, אני רוצה חם, אני רוצה שרב.
תרמית! תרמית יצחקי! מה קורה אחותי? וואלה תרמית, אם את רואה את הקטע וידאו הזה, אני אשמח לתגובה ממך. חבר'ה, יש לנו פה אחת חמודה, קוראים לה תרמית יצחקי. היא גם רוכבת. אי, איזה רוח! אין מה הרוח הזה, אפשר לנסוע. היא גם רוכבת כמונו, חבר'ה. בחורה כלבבי. אין דבר יותר יפה מבחורה על אופנוע. אין. לא קיים. וואי, איזה רוח. ריבונו של עולם. מה עשה? למה ככה הרוח הזה? זה גם גשם וגם רוח. זה בלגן לא נורמלי. זה צרה צרורה זה. חבל על הזמן הרוח הזאת. הרוח הזאת יותר מסוכנת מהגשם. בחיי. זה פשוט זוועה מה שקורה. שמעתי שהסיגרות שלכם טעימות מאוד. מה? של חוק, כל החוק הזה נהיה שם. תביא לי פעם המצאי קצר אחד. תאמון לכם אנשים.
רק הבטיחו לנו שערה, הבטיחו לנו גשם, חרטה בונה, אפילו החזאים מושחתים. נכון אחי? אפילו החזאים לא יודעים את העבודה כבר. אמרו שערה, גשמים, הצפות, איפה זה? מה זה? אנא חזאים. איזה שטויות. איזה בושי. שהם עם שערם, כי הם סתם חטרוע ירדו שתי טיפות. לא. זה לא משנה לך. וואלה גבר, תודה רבה, איזה גבר! חבר'ה,
ניר בראל סוף סוף יקבל את הרישיון וייכנס לנו עוד אחד רוכב נחמד. באמת להוציא את הרישיון. ניר, מזל טוב אח שלי, מזל טוב. מזל טוב אח שלי, מזל טוב ניר. ניר היקר. צריכים לדעת לימוג אבל בחורס, חבר'ה, צריכים לדעת לרכב למה מזג האוויר הזה מגן. זה לא שערה, אמרו תהיה שערה, אין שערה, אבל... אבל זה בעס הרציני, עם הרוח. זה לא, יש להם וזה לא יום רגיל. רק! איזה כיף, יאללה, הולך להוריד את הבגדים האלה, אוף, חם לי, גם נהיה לי חם בגלל החליפה הזאת, הרגע אותי. יאללה. כן, כן, גם לך, שבת שלום, שרי, שבת שלום. חיובי, חיובי, אני לא אומר שלא. צודקת, אבל זה בעס החורף הזה, אני שונא אותו, שונא את החורף הזה. בסדר. עכשיו הכל טוב, אני מוריד את המכנסיים, הולך להתקלח, הולך לנוח, הולך לחדר כושר. מה שלא עשיתי אתמול, גם לא הלכתי אתמול לחדר כושר מהבעס. זה יגיע לפה גם כן, שרי, זה יגיע. זה יגיע לפה גם כן, כל מה שיש בצפון יבוא גם לפה. לא, אני בשעה 10. צריך לקחת את אורלי לרופא ברמת החייל. שלא ירד גשם. כן, איזה פרופסור אחד עושה לה בדיקה. יאללה חבר'ה, לפני שיפוס הגשם, תנו לי להגיע כבר הביתה. מספיק. יום חמישי היום!
כיף, איזה כיף, יאללה, הולך להוריד את הבגדים האלה, אוף, חם לי, גם נהיה לי חם בגלל החליפה הזאת, הרגע אותי. כן, כן, גם לך, שבת שלום, שרי, שבת שלום. כן, חיובי, חיובי, אני לא אומר שלא. צודקת, אבל בס החורף הזה, שונא אותו, שונא את החורף הזה. עכשיו הכל טוב, אני מוריד את המכנסיים, הולך להתקלח, הולך לנוח, הולך חדר כושר. מה שלא עשיתי אתמול, גם לא הלכתי אתמול לחדר כושר מהבאס. זה יגיע לפה גם כן, שרי, זה יגיע. זה יגיע לפה גם כן, כל מה שיש בצפון יבוא גם לפה. לא, אני בשעה 10. צריך לקחת את אורלי לרופא ברמת החייל. שלא ירד גשם. כן, איזה פרופסור אחד עושה לה בדיקה. יאללה חבר'ה, לפני שיפוס הגשם, תנו לי להגיע כבר הביתה. מספיק. יום חמישי היום!